יש בי אהבה לנצח, ריקוד זוגות של אבי פרץ. בד משמאל, בד בימין, מתחילים. סיכול חילוף 3-4, דריכה, דריכה. צעדה תימנית פנים אל פנים, צעדה תימנית מחליפים מקום, בין בחוץ, בת פנימה. שתי הידיים, כרוך את הבת ולשחרר מההתחלה. 1, 2, 3, 4, רקיעה, רקיעה. צעדה תימנית פנים אל פנים, צעדה תימנית לצד, מחליפים מקום וכיוון. 2, 3, 4, זה חלק הראשון של הריקוד, ועכשיו חלק בית נפרדים. 1, 2, 3, אל הבנות כפוף פשוט, צ'צ'ה פנימה, וזה חוזר שוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נפרדים, הצידה אחורה, הצידה לפנים, וביחד, ולשחרר את הבת ימינה. והחלק השלישי, הצידה לאחור, הצידה וסיבוב כלפי חוץ, נקודה, כפוף ושחרר את הבנות פנימה. 3 צעדים פנימה, 3 צעדים לאחור, החלף מקום, בין במעגל החיצוני, הצידה לאחור, הבת סיבוב שמאלה וציר ונקודות, פנימה, כפוף, שחרר, הם 3, החלף מקום פעם ראשונה, אני חוזר למרכז, סוף הריקוד, 3 צעדים, ציר, 3 צעדים לאחור, צעדה תימנית, ציר, ואחד, שתיים, שלוש, כל הריקוד מתחיל מההתחלה. יש בי אהבה לנצח. הלום